אני מדריך לתיירים ושמי הוא מוישה טורס ובידיד הארץ כבר מזמן עברתי קורס לקום לעבודה צריך להזיסתי במנוף אך אם תיירת חמודה תרצה לראות סוף סוף את הנוף אי עזר אלה את אילת אי עזר אלה גם את צפת אי עזר אלה כל מקום שלא ביקרה בו עד היום אי עזר אלה את חיפה ירושלים היפה ועשרה בתי מלון בטבריה או באשקלון אי עזר אלה כל מה שרק נראה לה את תל אביב וגם את מטולה את באר שבע ואת עפולה וכמובן נתן גם הסברים כי איך כתוב על הנייר הסבר פניך לתייר ולתיירת בהסתר הסבר פניך עוד יותר אך אם בסוף היום מהסיור היא תתעייף וטיפ טיפה תרצה פה לבלות או לקייף וחוף הים לפתע לעינינו יתגלה ולילה אף ירד אף הירח המלא יעלה אי עזר אלה את החוף אי עזר אלה את הנוף אי עזר אלה כל מקום שעוד לא ראתה אותו ביום אי עזר אלה את עתלית וטנטורה הלילית ואשתדל לא להחזיב אם רק נלום בחוף אכזיב אי עזר אלה כל מה שרק נראה לה אם תסתכל פה איתי בשקט את שפת הים לגלים נושקת בלי לבזבז את הערב דיבורים כי איך כתוב על הנייר הסבר פניך לתייר אחלה תיירת אם אפשר הסבר לה גם את כל השאר כי איך כתוב על הנייר הסבר פניך לתייר אחלה תיירת אם אפשר הסבר לה גם את כל השאר מובן?